יום בשבי ומנסה להבין איך הם נרדמים בסביבה הכי לא בטוחה שאפשר להיות בה, אם בכלל. אני מתעוררת בשעה 7:30 בבוקר, ובעודי מתארגנת לבית ספר, אני יודעת שאותם ילדים לא ילכו היום לבית ספר כמוני. לפני שאני יוצאת מהבית, אני מחבקת את אמא שלי חזק חזק. חיבוק שפעם היה מובן מאליו, כבר הפך להיות מלא משמעות. ואני לא מצליחה לתאר לעצמי איך אותם ילדים לא קיבלו חיבוק חם כל כך הרבה זמן מהאנשים שכל כך אוהבים אותם. אני מגיעה לבית ספר ואני רואה את חברים שלי, ואני נקרעת מהמחשבה שבמקום סביבה מוקפת חברים, צוותי הוראה, מורים. הילדים שנמצאים בשבי מוקפים בטרוריסטים.